אפשר להתוודות לפני הקומר. אתה יודע, הקומר אומר לך, תעשה עבירות, אין בעיה, תבוא תתוודא, תביא כמה דולרים, הכל בסדר. זה מה שאמרו להם במסעי הצלב, אתם יודעים. תרגו יהודים, אבל זה עבירה, אין דבר. אחרי זה תבוא תתוודא אצל הקומר, כמה לירות, והכל בסדר. תהרוג אחר כך עוד פעם, תביא כסף. נעוותים בשכל. לזה קוראים דת. לזה קוראים דת. אנשים הזויים, רוצחים, מסעי צלב, דם על הידיים ועל המוח שלהם. אכזרים שאין, לא נתפס. אצלנו פעם יקשו ממישהו לחזור בתשובה, להתגייר, תשאר גוי, תבוא להתגייר, אני לא רוצה לקבל אותך. גוי שבא להתגייר, אומרים לו, אל תתגייר, לך, תשאר גוי. הלכה, לך, תשאר גוי, תשמור שם עצמו תזונח לך הביתה, לא רוצים אותך. אם היא תאמץ, לא. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. קו. שיש לאדם קו ואחרי בחיים שלו, והוא יודע מה הוא רוצה מעצמו. זה שווה את הכל. זה שווה את הכל. שאדם לא יודע למה הוא נולד, למה הוא קם בבוקר, למה הוא הולך לישון בלילה, למה הוא מת גם. אז בסוף המוות יכול לשמש לי ככלי בשביל לעשות עבירות רק. בר מינן. אז בבית אבלים כולם אתה רואה אותם, כן, אתה יודע מי יקור, מי יישב. יש כאלה לא רוצים. לא רוצה לשמוע תורה. הוא לא מעוניין, הוא לא רוצה להתקדם, הוא לא רוצה לשנות. טוב לו במציאות שלו. הוא לא רוצה לשנות דרך. הוא משקר את עצמו. יש אחד רבותיי, נותן אוזנו כפר כסת. בנה כל מילה בסלע. פתאום אתה רואה אותו בן אדם מסיור אחד, בום, עולה. למה? מה ההבדל בינו לך? הוא בן אדם התחלתי, הוא בן אדם תכליתי, הוא בן אדם ערכי, הוא בן אדם שמבין עניין. אתה דוחה את זה בקש. עזב, נו, הדתיים האלה, הרבנים האלה, רוקדים על אדם, מה יש לי לרקוד על אדם? למה אני צריך לעזוב את כל העיסוקים שלי להגיע לבית אבלים לדבר? לרוץ לי פה לשם, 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 לדבר? בשביל מה אני צריך את זה? למה אתה תבוא תשים לי כתר על הראש? מה אני מקבל ממך? אני בסך הכל להראות לך דרך בחיים. הנה מישהו נפטר פה. בבית אבלים פתאום כולם מכירים את הקדוש ברוך הוא, פתאום כולם רוצים כיפה, פתאום זה נהיה גאווה לדעת לברך. שכאלה אתה רואה אותם ככה בגאווה, רוצה להראות לכולם שהוא יודע לברך. תחזיק אותם לפון, שקר לכולם, משהו שהנפחה ירה. ברוך אתה, אתה בא לעזור לו. אתה עזור לי, אני יודע לבד. רואה פרי האדמה.